הבעיה הרבה יותר חמורה זה שני חברי הצוות מהשב"כ, אבימור ודגן. רצה הגורל והם צדדים בתיק. איך הם צדדים בתיק? בתיק של הבג"ץ, של הסבירות, הם צדדים. הם מופיעים בתור צדדים במחשב. הם הגישו בקשה ב8/8, הם הגישו בקשה להצטרף והבקשה שלהם נדחתה. הם אמרו שהם תומכים בעותר, הם חלק מהעותר. העותר, אתם מכירים את זה? האגודה לאיכות השלטון הגיש... שנייה, מה? אני לא נכנסת לגופם של תיקים. לא הבנתי, מה זה לא נכנסת? האם אתם מכירים ששני השב"כניקים האלו הם הגישו בקשה בתיק, חברי צוות הבדיקה? אני לא מכירה שום דבר כזה. אני לא מכירה. אז יכול להיות שאם הייתם עונים יותר טוב לשאלה כיצד נבחרו חברי צוות הבדיקה, אולי היית יודעת. אולי אם היו עושים הליך סדור איך בוחרים את צוות הבדיקה, יש מצב, וזה הדבר שאתם תיכו... זה מצב שבבקשה, אני בטוח שאתם מסוגלים לבדוק עכשיו. עכשיו, אם הגברת אומרת שהיא לא מכירה, סליחה, שמעת מה שביקשתי? אני לא מצליחה להבין על מה הטענה. הטענה, אני אומר בצורה ברורה, שני חברי ועדת צוות הבדיקה, נציגי השב"כ, לפי טענתו של עורך הדין ויסולי, אינני יודע אם היא נכונה או לא, הוא אמר אותה, חזקה עליו שהוא יודע. אני מבקש עכשיו, לא לחכות, עכשיו בדיקה, לא, בצד. אם אתם לא מסוגלים לעשות את הבדיקה, אני אעשה. אני פשוט מציע שאתם תבדקו. אבל מה... האם הם הגישו בקשה ב8/8 בתיק הזה, והם צד בתיק, ואם הם צד בתיק, בתיק על הסבירות. לא, שהם ביקשו להיות צד בתיק, הם הגישו בקשה בתיק הזה. הם בעלי עניין בתוצאות התיק הזה. אם הגברת טוענת שהיא לא יודעת מזה, אז נורא פשוט, תיכנסי למנהל בתי המשפט, צחי עוזיאל, שופט, ותשאלי אותו, כן, ותשאלי אותו, הוא קיבל על זה ב28/3 מכתב מפורש. והוא לא עדכן אותך לפני הדיון, יכול להיות. אבל הוא קיבל מכתב שהפנה אותו בדיוק לבקשה, כן, אני כתבתי, וזה התפרסם בישראל היום. מי שרוצה להסתכל בכתבה של ישראל היום, מיום שנטע אל בנדל, אני רוצה עכשיו בדיקה של... מיום 28/3, זה נמצא בישראל היום. אתה רואה בזה בעיה ש... זה לא הפתעה. בוודאי. לא, אני אומר... אנחנו צריכים... בוא. טוב, בוא נעשה שנייה הפסקה של 5 דקות, תבדקו בבקשה את הנושא, אנחנו שוב נתכנס בשעה 2:50. אני מבקש לזה תשובה מיידית. היא בתיק, רואים את זה דרך... רואים את זה דרך פרסום של האגודה לאיכות השלטון. בבקשה. הנהלת בתי המשפט, אתם רוצים להתייחס לנתון הזה? כי בעיניי הנתון הזה הוא... אני אגב בינתיים בדקתי וראיתי גם את הידיעות התקשורתיות על הצטרפותם, שאגב די בכך, גם אם הם לא היו מופיעים בכלל בכתבי הטענות, למיטב ידיעתי גם הופיעו בכתבי הטענות. מה שאנחנו בדקנו, אין לי כרגע אינדיקציה לכך, ואני יכולה להגיד שבטופס ניגוד עניינים שחתמו על כך, שהם חתמו, הם לא הצהירו על כך. מעבר לזה, בכמה דקות לא הספקנו לבדוק, ואנחנו נבדוק את זה. אז בסדר גמור, אנחנו נקבע ישיבה לאור הדבר הזה, וגם שהבטחתי שהישיבה הזאת תסתיים ב15:00, אנחנו נקבע ישיבה להמשך השבוע. לא נדחה את זה. אני מבקש מיד אחרי הישיבה לבדוק הנושא הזה בפני עצמו, לפני כל דבר אחר, עוד לפני הדיון באפי נווה ובאורנשטיין, שגם שווה התייחסות ויהיה המשך, כאילו אנחנו לא רוצה להמשיך את הדיון על זה הזמן לוויה. אז אני רוצה לבקש בקשה אני אבקש התייחסות לדבר הזה מיידית, לא לחכות אפילו לדיון. לנושא הזה אני מבקש שעד סוף היום תהיה לי תשובה. לא חושב שיש שום הצדקה, זה דבר שלוקח 1.5 שנייה להיכנס לבית המשפט, לבדוק את הבקשה שהוגשה ב8/8, לראות את השמות שהיו, ובעקבות הדבר הזה לעדכן את הוועדה, ואת המסקנות אתם יכולים להסיק לעצמכם, אם לא תסיקו אותם אנחנו נסיק אותם לדיון הקרוב. לא, אני אסיק אותם, לא, אני אסיק אותם בגלל ש... לא, אני אסביר לך למה. כי בעיניי, אם הסיפור הזה הוא נכון, יש פה משהו שמראה כשל עמוק. עמוק ויסודי, כולל אנשים שנתנו, לפי האמירה פה, נתנו מסמך ניגוד עניינים כוזב. יש מינויים בשירות המדינה שבוטלו על דבר כזה, יש חקירות שנתחילו על דבר כזה. לכן אני אומר, אני מבקש לדעת, האם בתי המשפט שלנו מתנהלים בסטנדרטים שאנחנו מצפים רשות שלטונית כלשהי תתנהל, בטח ובטח בית המשפט העליון. שנייה, אז זה לעניין הזמנים, פשוט בגלל שאנחנו בפגרה, אני לא יכול להודיע, לא, אבל